זה לעשות טיפה יותר, כל אחד להביא אקסטרה בעמדה שלו. מצד שני. זה בעצם הכדור שני שלישי. אנחנו לפחות פעם אחת בשבוע עושים אימון של מצבים נייחים. המטרה היום עבדנו יותר על התרגומת במצבים נייחים הגנתית, כדי להתחיל ללמד ולתזכר את כולם איך אנחנו עומדים, איפה אנחנו צריכים ללכת, כל אחד מה המשמעות שלו כקבוצה, ואז להיות כיחידה אחת בהגנה. כל כדור שמגיע לאזור אחרי דונב ואני נכנס כשחקן, אתה תוקף. יש לך את חוסה, it close you, okay? חוסה close not, you go to the post, okay? חוסה. דונב, כל מצב שהגיעו נגדכם, מה העונש? עצור, כל מצב שהגיעו, מה העונש? מה העונש? כל מצב שהם מגיעים. תגיד, ראינו אותך בקשר עם השחקנים, שהוא קשר אחר, אתה יודע, יותר סחבקי, יותר נותן להם בראש. מה זה יוצר מבחינת אווירה, אתה מול השחקנים, בכלל אווירה בקבוצה? קודם כל, אני חושב שהשחקנים הם חלק מהתהליך הזה, שנקרא אימון. אז אם הם ירגישו שהם לא שותפים לזה, אז זה פחות יבוא, פחות ירצו לגעת בנושאים האלה. אז אם אני לוקח שחקנים ופתאום דורף חזיזה, אומר אצילי, שרון שרי, נכנס אליי לחדר במהלך השבוע ואומר לי, תשמע, ראיתי תרגיל בהתקפה, או דורף, או שולח לי שרון לאינסטגרם, או דורף בא לי מחברת ומסרטט לי משהו, אז הם שותפים שלנו, שותפים אמיתיים לתאריך, אנחנו כולם בסוף ביחד. וזו המטרה, שיואבו את מה שהם עושים. אם שורה שנייה נכנסת בין הראשונה, איך סל מגיע לפניך לכדור? דובר רבות על המצבי הנייחים בעונה שעברה. קודם כל, אתה מכין עוד הפתעות לעונה הזאת, אל תספר איזה, אם כן, אבל אתה מכין עוד? קודם כל, ברור, המטרה היא כל הזמן להשתפר ולהיות יותר טובים ויותר טובים. גם בהגנה וגם בהתקפה. אנחנו, מה שאנחנו לומדים בעיוני, אנחנו קודם כל לומדים את זה, מבינים את זה, ואז אנחנו יורדים למגרש, ואז גם הם מקבלים את זה לפלאפון עם שיעורי בית, שהם צריכים ללמוד לבד עם עצמם. יס! יופי. Keep all the time about your position and about your hands. Come on! ספר קצת על הקשר המיוחד שלך עם השוערים עצמם. ראינו את ג'וש שנה שעברה, שחקן העונה. איתמר הגיע לכאן, יש את פוקסי. קודם כל הם חבר'ה מדהימים. הם חבר'ה, אני אקח רגע את ג'וש, כי הוא בפרונט פה. האישיות שלו, הרצון כל הזמן להיות יותר טוב, להשתפר, השאיפה לשיפור מתמיד, זה מה שעושה אותו כל כך מיוחד. המנטליות שלו, של לבוא וכל אימון לתת מעצמו לא 100%, 200% כדי להתקדם וללמוד משהו חדש, זה משהו מדהים. וברור, איתמר חדש הגיע עכשיו מתאקלם ולומד אותנו, ופוקסי זה אחד השחקנים הכי חשובים בקבוצה. אין פה ספק בכלל. Because if you get past the rebound, you cannot go with the player, you take the area, okay? This area.